ונתחיל. רעשים מתחתיים משתנים ותזוזות של המיטה לא הפריעו לי להירדם. בתוך מכשיר ה-MRI שבודק בעזרת גלי קול, כמו דולפין, את הבפנים של הגוף, ויכול לזהות דברים חריגים כמו גושים סרטניים למשל. בין הרדמות למצב הכרתי החלטתי שאני טס מכאן, יותר רחוק ממה שהייתי, כמו שאף פעם לא התרחקתי מאז התאונה בלדק בצפון הודו. ביולי 1996 היינו בדרכנו לכפר בצפון הודו, כפר טיבטי. היינו, זאת אומרת, אני וההנפילד שלי ועוד כמה חברים והאופנועים שלהם. אילוצים שונים פיצלו אותנו קצת. התפתלנו במעלה ההר, דרך קשה, לא מסלולה, הרבה סלעים, שלג, מים, אדמה, סלעים. לפעמים יורדים מהאופנוע ועוזרים לו קצת במעברים קשים. אבל מה זה משנה? היינו צעירים ויפים וגיבורים. זוכר שישנו באוהל של מקומיים, אני ועוד אחד, היחידי שנשאר. אחרי שעבדנו קצת על האופנועים. ביומן הקטן שהיה לי רשום, הלכו לי הבריקסים, אבל זאת עלייה, יהיה בסדר. התעוררתי כמו בתוך סיוט, כמו פעוט שרק נולד. יכולת חשיבה די מצומצמת, יכולת תנועה מצומצמת מאוד. יש פה איזה סמיילי. המחשבה היחידה שדחפה אותי קדימה מההתחלה הייתה איך יוצאים מהמקום הזה הכי מהר שאפשר. יצאתי מבית לוינשטיין אחרי שנה, תקין מבחינה פיזית וקוגניטיבית, עם קביים ביחיד. חייב לעצור קצת.